גדרה שיש בה נ"ט זיתים היתר. ונפלו בה שני זיתים, אחד של דם ואחד של חלב. כל אחד מצטרף עם הנ"ט של היתר לבטל חברו. Donc, si on a 59 entités de quelque chose qui est permis, qui se sont mélangées avec une entité de sang, donc qui est interdit, et une entité de graisse interdite, donc on a 59 entités permises et 2 entités interdites. Chacune des 2 entités interdites va s'associer avec les 59 pour annuler l'autre entité interdite. L'entité de graisse interdite va s'associer avec les 59 entités de éther pour annuler l'entité de sang. De même, les 59 entités de éther vont s'associer avec l'entité de sang pour annuler l'entité de graisse interdite. כל אחד מצטרף עם הנ"ט של היתר לבטל חברו. וכן, de même, כ"ט זיתים של היתר שנפל בהם כזית חלב, ובהגדרה אחרת היו 30 של היתר ונפל לתוכו כזית של דם, ונתערבו בשוגג, parce que c'est interdit d'annuler les איסורים לכתחילה, ונתערבו בשוגג מותר. כל שכן בשני זיתים, אחד של גבינה ואחד של בשר, וכל אחד מבטל חברו, puisque chaque entité est une entité de éther. Alors, le Taz, וכן בגדרות שיש בה כ"ט זיתים, בטור כתוב בזה 30 זיתים וגרסה לכאן עיקר, וכן הוא בתושבת הראש. ונתערבו בשוגג מותר. זהו למען דלת לחתיכה עצמה נעשית נבלה בשאר איסורים. אבל ידידן דקאים עלן בסימן צדיק ב' בכל איסורים אמרינן חתיכה עצמה נעשית נבלה, אז גם זה התערובת אסור, דכבר נעשה נבלה קודם התערובת. Et pourtant on voit que le Rama est modé sur le Shulchan Aruch sur ça, donc c'est bizarre. של נבלה, דכל אחד, פירוש שנפלו לירקות בגדרה דמענה כל אחד לשיעור 60. Alors נקודות הכסף dit ושאר סעיף קטן המדלת כתבתי נמי לדידן. Le Char dit que non, même d'après le Rama c'est pas mis parce que le Char va dire que on parle ici de l'ach belach בהפסד מרובה. שהרמה אומר שבשאר איסורין שהוא לא בשר וחלב לא אומרים חנן. Et moi j'ai pensé même יבש ביבש, pourquoi ne pas dire qu'on parle de יבש ביבש. Alors כל אחד מצטרף לבטל חברו, דסברה הוא דכל איסור בטל כשאינו יכול ליתן טעם בהיתר. טעם דם וחלב אינו שווה, הרי נתבטל טעם החלב ב-60 וטעם הדם ב-60, דמה לאיסור המבטל איסור ומה ליתר המבטל איסור, רק שיתבטל טעם האיסור ולא יהיה לו עוד כוח ליתן טעם בהיתר. עד כאן לשון הראש. זה בתשובת הראש. וכן כ"ט, alors בטור כתוב וכן 30. שולחן ערוך הישנים מבלי הגאות כתוב וכן כ"ט זיתים, וכן הוא בתשובת הראש. ויותר נכון אבל לריבותה יותר בדיוק. מכל מקום צריך עיון דהרי די דינה לא שייך לפי מאי דקם עלן חנן בכל האיסורים דכיוון דנפל כזית דם נגדרה אחת. ולא היה בו 60 נעשה נבלה. Alors pourquoi ici le Rama il est modé, le Rama qui pense que Hanan, même pour les autres interdictions, comment ça se fait qu'il est d'accord avec le Shulchan Aruch ici? וכן הגדרה השנייה. מהורי שהעיקר לפרושה בנפלו שני זיתים בבת אחת, לכל אחד מבטל טעם חברו. אבל אחד אם הרי בשני גדרות קשה, דלא יביא לי לערב לסתום. Le Rama n'aurait pas dû être d'accord avec le Shulchan Aruch, לסתום הדברים. ועוד שכתב וכל שכן בשני זיתים, אחד של גבינה, etc. משמע ברישה, modèle המחבר, il est d'accord avec le מחבר, c'est ça qu'on comprend pas, c'est ça qui est caché. ועלה איתה. למאי דקם עלן חנן בכל האיסורים, דפשיטה דיינו אפילו בשוגג, parce qu'on a vu que le איסור ביתר pense que בשוגג ou בלא ידע, אז לא נעשה חנן, ou surtout לא ידע. כדי מוכר בכמה דוחתי, וכדי לכמן סימן צדיק ט' סעיף ה' בית יש לומר דסתם הדברים לעניין לך בלך, דקם עלן חנן בכל האיסורים. Non, דלא אמרינן חנן בהפסד מרובה comme on l'a vu, sauf pour בשר וחלב, que là on dit, כדי לאל בסימן צדיק ב' וכן כתב בהגעה בסימן צדיק ט' סעיף ה'. ועוד יש לומר דהרב הזה לטעמי, comme נפקא מינה,
alors est-ce qu'on était où? שקודם שנודע התערובת. הוא לא אמרינן חנן, ואין צריך אלא 60 נגד האיסור. ועוד יש לומר דהרב אזי לטעמי, שפסק בתורת חטאת, הבאתיו לקמן סימן צדיק ט', סיב קטן ט"ו, דאם נתוסף על האיסור בשוגג, קודם שנודע התערובת, לא אמרינן חנן, ואין צריך אלא 60 נגד האיסור. אם כן מהיר יאחר שנתערבו שתי גדרות בפחות מ-60. אם לא בלר והפסד מרובה. אבל מכל מקום נפקא מינה לעניין דכל אחד מבטל טעם חברו כשנפלו שניהם בבת אחת לנ"ט. הנה מי, אם נפל כזית גבינה לכ"ט זיתים היתר, ובגדרה אחרת נפל כזית בשר ל-30 זיתים של היתר ונתערבו אלו שתי התערובת בשוגג למותר. זה לא שייך לומר חנן, כיוון זה עדיין כולו היתר, כדי להעיל. וכמה דוחתי. הנה מי נפקא מינה, אם נפל כזית דם לתוך 60 זיתים של היתר, אחר כך נפל כזית ועוד של חלב לאותן סמך א' זיתים, ואין צריך 60 נגד שני זיתים. אלו של איסור, אלא גם הכזית דם שנפל בראשונה מצטרף לבטל הכזית, ועוד של חלב, ואילו לא היינו מצטרפים, הכזית של דם לא היה 60 לבטל הכזית. ועוד. בשלט כל אחד מבטל טעם חברו, גם הוא מצטרף לבטל, מי הוא כוזת דווקא בשני מיני איסורים שאין טעמם שווה, אבל במין אחד לעולם חוזר וניור. כדלקמן.